בוקר טוב ושבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים לבית אביחי, אנחנו בסדר הבוקר, אנחנו נמצאים כאן כל בוקר כמעט, מראשון עד חמישי, ולומדים יחד בתחומים שונים של לימודי יהדות, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו אם אתם לא חלק מהקהל הקבוע, ונקרא לכאן במקרה הבוקר לסדרה החדשה שחותכים הבוקר, הסדרה שלנו עוסקת בכופרים וכפירה בסוף חז"ל. ואנחנו שמחים לארח כאן שוב בבית אביחי את פרופסור מיכל ברשר סיגל שנמצאת איתנו כאן היום. פרופסור ברשר סיגל היא פרופסור לתלמוד במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון. היא עוסקת בקשר בין היתר, המחקרים שלו עוסקים בקשר שבין יהודים ונוצרים במאות הראשונות הספירה ובמיוחד כפי שהם משתקפים בתלמוד הבבלי. ופרופסור ברשאל סיגל הייתה פה בסדרות קודמות, גם היפרדות הדרכים, היהדות והנצרות, מנקודת בפני היסטורית, וגם הסדרה שתי דתות בצל חורבן, תיאולוגית של יהודים ונוצרים אחרי שנת 70, שתי הסדרות האלו זמינו לצביעה ברשת, ואנחנו שמחים הבוקר להתחיל סדרה חדשה שתלווה אותנו השבוע, סדרה של חמישה שיעורים, שתעסוק כאמור בכופרים וכפירה בספרות חז"ל, בוקר טוב, ובבקשה פרופסור ברשאל סיגל. בוקר טוב, ותודה רבה יאיר על ההזמנה. אני שמחה אה, לחזור אה, אה, לבית אביחי. אה. אתם, או, ואני רואה גם עכשיו אתכם, אני רואה חלק מהפרצופים המוכרים אפילו מהסדרות הקודמות, אז נעים לראות אתכם שוב, ואני מקווה שיהיה לנו ככה כיף השבוע לדבר קצת על, על, על כופרים וכפירה בספרות חז"ל ובתלמוד הוואי במיוחד. אני, כמה הערות טכניות לפני שנתחיל ככה לצלול אל לחומרים שבהם נעסוק השבוע, אז שוב, שמי מיכל, אני מלמדת באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. עוסקת בקשר שבין יהודים ונוצרים, כפי שהוא משתקף בתלמוד הבבלי, ובאופן כללי בספרות חז"ל, וזה מה שאני רוצה לחלוק איתכם השבוע. אני לא אוהבת ללמד בזום, כי אני אוהבת מאוד לתקשר עם הקהל שלי ולראות אתכם צוחקים או לא צוחקים מהבדיחות שלי ונהנים מה... נהנים או לא נהנים או לשמוע מה אתם חושבים על מה שאני אומרת, ולכן הפונקציה של הצ'אט והשאלות הוא נורא חשוב לי. אז בבקשה, תרגישו חופשי לכתוב שאלות והערות, אני מאוד אשמח. אני לא יכולה לקרוא בזמן שאני מרצה, אבל אחרי ההרצאה, הצוות ה... הנפלא של בית אביחי מעביר לי את השאלות שלכם, יש איזה מין לינק כזה בצ'אט שאתם יכולים לכתוב בו הערות, ואני אשמח מאוד לענות כמה שאני יכולה בזמן אמת, ואני קוראת את הכל גם אם לא נגיע להערות שלכם בזמן השיעור, וכמובן, כרגיל, אתם מוזמנים לפנות אליי במייל, וגם אחרי, אם יש לכם שאלות, אני אשמח מאוד לשמוע מכם, ככה נלמד יחד. עוד הערה אחת. זאת אמנם סדרת הרצאות, שיש לנו מספר הרצאות שעוסקות באותו נושא, אבל כל הרצאה גם עומדת בפני עצמה. אז אם יוצא לכם לפספס יום, או שאתם לא עקבתם אחרי כל הסדרה, כל הרצאה עומדת בפני עצמה. וכמובן, כפי שבית אביחי רגילים לעשות, כל הרצאה תעלה מיד לרשת, ותוכלו ליוטיוב, ותוכלו באמת כמה שעות אחרי סיום ההרצאה לראות אותה במקום. זהו, זה כמה הערות טכניות, ועכשיו נצלול ללמוד קצת ספרות חז"ל יחד. אז בעצם, מה שאנחנו הולכים לעשות בשבוע הזה, אנחנו הולכים לעסוק בנושא גדול, כפירה, נושא מרתק ומעניין מאוד, אבל להסתכל עליו דרך פריזמה מאוד מאוד ספציפית של סיפורי מינים או סיפורי כופרים. בתלמוד הבבלי, ואנחנו הולכים לקרוא טקסטים ולקרוא סיפורים יחד ולדבר קצת על הנושא הזה. זה מה שנעשה החל ממחר. היום, השיעור של היום יוקדש יותר ככה למראה פנורמי רחב, נראה מה, מה, מה הנושא הזה, מה התלמוד הבבלי, מה הנושא של כפירה עושה, וככה כהכנה לשיעורים הבאים. אבל כמובן אי אפשר בלי טקסטים, אז יהיה לנו גם איזה סיפור נחמד בסוף. אבל uh, קודם בואו נדבר על הקורפוס ש, שבו אני עוסקת ושאנחנו נעסוק בו יחד. אז הקורפוס הוא uh, התלמוד הבבלי, זה הטקסט, ש, הטקסט שבו אנחנו הולכים uh, להתעסק. Uh, התלמוד הבבלי uh, ללא ספק, uh, מעבר לעובדה שהוא הטקסט המרתק ביותר שקיים מלא אדמות לדעתי, אבל uh, uh, הוא גם היה הטקסט שהשפיע ביותר על התרבות היהודית לדורותיה. בכלל, בלי ספק, עד אה, מדינת ישראל של 2022, שבה אנחנו אה, חיים. זה בהחלט טקסט שיש המשמעות שלו, מבחינת הפרקסיס אה, אה, של איך מקיימים אה, אה, קיום יהודי, וגם מצד העולם האמונות והדעות והתרבות, אה, אה, הוא טקסט באמת מכריע. אה, אה, הוא גדול, הוא אה, בנוי בצורה אנתולוגית, זאת אומרת, יש בו המון המון אמורות אה, ו... ו... ומחשבות וסיפורים ומתכונים ו, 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 ופרשנות חלומות ואסטרולוגיה ו, ורפואה ובאמת מכל הבא ליד. מטקסטים שמתחילים החל מהתקופת הבית השני, מאות, באמת המאה הראשונה לספירה, מסורות שמגיעות ממש רחוק בזמן, אבל החכמים המרכזיים שמתהלכים בו ו, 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 וככה עם הדמויות המרכזיות, הם חכמים שמצוטטים מהתקופה התנאית, כן, מהראשונה והשנייה לספירה, אבל בעיקר האמוראים, החכמים של התלמוד הבבלי, מהמאה השלישית ואילך. התלמוד עצמו נערך במאה השישית או השביעית לספירה, זאת שאלה טובה, חוקרים ככה מתחבטים בשאלה הזו, אני יותר מהמאחרים של הטקסט הזה, בוודאי עד לקראת הכיבוש האיסלאמי, כן, במאה השביעית לספירה, זה פחות או יותר הקופוס. אז אנחנו מדברים על קופוס מאוד רחב, שמכיל מסורות קדומות ומאוחרות. והשאלה שמעסיקה אותי כחוקרת, היא מה הקשר בין הטקסט הזה, או מה הטקסט הזה יכול ללמד אותי? על החיבור בין יהודים ונוצרים במאות הראשונות לספירה. אנחנו מדברים על התקופה הפורמטיבית החשובה, המעצבת של שתי דתות העולם eh, eh, בתקופה הזאת, ‫המאה ah, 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 זאת אומרת, לא, לא היחידות, אבל שתי דתות מרכזיות, היהדות והנצרות, שמתעצבות זו לצד זו במאות הראשונות לספירה. והשאלה שלי היא, האם התלמוד הבבלי משקף את העובדה שאנחנו מדברים על טקסט שמעצב את שתי הדתות האלה זו לצד זו? עכשיו בואו נדבר קצת על אה, אה, מפות ועל איפה אנחנו נמצאים אה, אה, מבחינה גיאוגרפית גם. אז אנחנו מדברים בתקופה הזו של עיצוב אה, אה, התלמוד הבבלי, אנחנו מדברים על, אה, על שתי אימפריות מרכזיות באזור הגיאוגרפיה הזה, אתם יכולים לראות ככה את העכבר שלי, זאת האימפריה הרומית שהיא משנה גבולות והיא משתנה קצת לאורך התקופה הזו, אבל מה שחשוב זה שארץ ישראל נמצאת בצד המזרחי של האימפריה הזאת, אחת הפרובינקיות, אחת המושבות המזרחיות של האימפריה הביזנטית. היא מאוד חשובה גיאוגרפית כי היא מהווה חיבור אה, לצפון אפריקה, חיבור יבשתי, אז זה, זה אזור גיאוגרפי מאוד מאוד חשוב. וזאת, זאת אומרת, ארץ ישראל נמצאת תחת האימפריה אה, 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 הא, אה, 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 הרומית, אבל האזור שמעניין אותנו זה האזור הזה. זה האזור של, שבו התלמוד הבבלי נערך, והוא נערך באזור של איראן ועיראק של היום, בין שתי הנערות שמובילות אל המפרץ הפרסי, הפרת והחידקל, וזה נמצא תחת האימפריה השנייה, וזאת האימפריה הפרסית, שבתקופה הזו האימפריה הפרסית נקראת האימפריה הססנית, מכיוון שזו השושלת הססנית ששושלת בתקופה, בת, בתקופה הזו. ומה שמעניין זה שבניגוד לאימפריה הביזנטית שבמאה הרביעית לספירה האימפריה הרומית מתנצרת והופכת להיות, הנצרות הופכת להיות הדת המרכזית, באימפריה הססנית הנצרות והיהדות שניהם דתות מיעוט בתוך האימפריה הססנית שהיא הדת הזו ריאסרית עד הכיבוש האסלאמי והנצרות ויהדות חיות זו לצד זו כדתות מיעוט. וכשאנחנו שואלים את השאלה האם הבבלי משקף לנו התפתחויות בעולם הנצרות, כאשר הנצרות ככה מתפתחת, הופכת להיות הדת המרכזית, מנצחת במלחמת הדתות התיאורטית בתקופה הזאת, כן, כמובן מאה זה ההתנצרות של האימפריה הרומית, אז, וזו התקופה שהתלמוד הבבלי מתעצב, נערך, נוצר. אז היו כמה מגמות בעולם המחקר. ראשית, לא הסתכלו על השאלה הזו. היה נוח מאוד גם לחוקרים הנוצרים וגם לחוקרים היהודים של התלמוד הבבלי להניח ניתוק בין השניים. אז ההנחה הייתה שאם יהיה קשר בין יהודים ונוצרים, אנחנו נמצא אותו במקורות הארץ ישראלים, שהם באימפריה הרומית. תחת השלטון הרומי, שם הנצרות, גם פיזית, גיאוגרפית, נמצאת שם, וגם, כמובן, החל מתחילת המאה הרביעית, זאת הדת השלטת של השלטונות, ואין לנו מה לחפש בעצם באימפריה הססנית. זה גם היה מבוסס על כל מיני הנחות מוטעות, כמו אמירה של חוקר בשם אורבך, חוקר מאוד מאוד חשוב, שאומר משפטים כמו, אין נוצרים בבבל ולכן לא נמצא לזה עדויות בבבלי, כל מיני משפטים מן הסוג הזה. אנחנו, זה כמובן גם הושפע מפיגור גם בחקר הנצרות המזרחית באזור הזה. מה שאנחנו יודעים היום זה שאם אנחנו מסתכלים, זה האזור של בבל היהודית, זה היה, זה היה המפרץ הפרסי, ושתי הנערות, הפרת והחידקל, שיורדים לתוך המפרץ הפרסי, האזור היהודי זה האזור הזה. אם אנחנו מסתכלים על המפות של היישובים היהודים והיישובים הנוצריים, אז ראשית צריך לומר שמפה כזאת עוד לא נעשתה, אתם הולכים כרגע לראות מפה שמחברת בין שתי מפות שונות שעשיתי בעצמי, מכיוון שהמפה הזאת עוד לא נעשתה. זאת אומרת, עד כדי כך המחקר לא מתקדם בקשר הזה, באזור הגיאוגרפי הזה, וזה באמת דבר חדש חדש, שאתם ככה זוכים יחד איתי לזכור אותו ולבדוק אותו, זה ממש התפתחות מחקרית של השנים האחרונות. אז כשאנחנו מסתכלים על האזורים הכחולים, זה כל המקומות שהנוצרים... נמצאים בהם, בצפון של האזור הזה, וגם באזורים האלה. מה שחשוב במיוחד זה עיר הבירה הנוצרית, שיושבת פה בסלוסייקטסיפון, עיר בירה נוצרית מאוד מאוד חשובה, וכל האזורים הנוצריים. אם אני מלבישה על זה את האזורים היהודים בירוק, תראו, היהודים והנוצרים חיים ממש זה לצד זה באזור הזה. יש לנו ממש ככה קהילויות יהודיות וקהילות נוצריות שחיות זו לצד זו. והשאלה היא, מה זה אומר? כאשר שתי קהילות דתיות ושני אה, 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 ככה קהילות אנושיות חיות במגע זו לצד זו. האם אנחנו צריכים לצפות לראות קשרים גם בהקשר הטקסטואלי, וגם בהקשר של אה, אה, המסורות הספרותיות שהן מייצרות שתי הקהילות האלה, או שלא? האם יכול להיות שקהילות במגע לא יהיה ביניהן קשר בכלל? אה, וזאת שאלה טובה, זאת שאלה אה, אה, לא קלה לענות עליה. במיוחד כאשר, אם אני מסתכלת על התלמוד הבבלי, התלמוד הבבלי הוא ככה ערמומי. לא תמיד הקשר שבין יהודים ונוצרים מובא בצורה מאוד פשוטה. יש לנו סיפורים כמו סיפורים על ישו, ויש לנו סיפורים על מוזכרים תלמידי ישו, מוזכרים את המילה אבנגליון מוזכר, אז יש לנו כמה מקורות נורא נורא ספורים ונורא מעטים שמזכירים ממש את הנצרות. וזהו. אז השאלה היא האם התלמוד הבבלי באמת... לא משקף את העובדה שיהודים ונוצרים חיים זה לצד זה, או שמא, זה שם, המ, המידע, הרמזים, ה, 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 היכולת ללמוד על הנצרות נמצאת שם בתלמוד הבבלי, אבל היא נמצאת שם בצורה שצריך להתאמץ. כדי למצוא אותה. זה קצת, אני תמיד אומרת שאני צריכה להסביר את העבודה שלי, אז אני אומרת שזה קצת כמו בז'אנר הבלשי של פוארו או של מיס מרפל, כן? של לנסות לחפש את התעלומה, את הנצרות בתוך התלמוד הבבלי. אין, באמת אין מקצוע טוב יותר מזה לדעתי, ככה כהמלצה כללית, אבל באמת אם אנחנו מחפשים את הנצרות בתלמוד הבבלי, איפה לחפש אותו. עכשיו, אני בעצם את הסדרת ההרצאות הזאת אנחנו הולכים להקדיש. Uh, זה בעצם סיכום של uh, ספר שכתבתי ב-2019 שעוסק בז'אנר מסוים של סיפורים. והז'אנר הזה הוא ז'אנר של סיפורי מינים. יש לנו uh, בתלמוד הבבלי התייחסויות לדמויות uh, שנקראות מינים, והן באות ונפגשות עם uh, דמויות uh, רבניות והם מוזכרים בכל מיני הקשרים, ואני לקחתי uh, סדרת סיפורי מינים. בתוך התלמוד הבבלי, ובעצם ניסיתי להראות את הרקע הנוצרי שעומד ברקע ליצירת הסיפורים האלה, ומה זה מספר לי על הקשר שבין יהודים ונוצרים. וזה מה שאני רוצה שנעשה יחד, זה המסע שאני רוצה שניקח יחד בשבוע הקרוב, בעצם לקחת סיפורים כאלה ולראות מה הם מלמדים אותנו על הקשר שבין יהודים ונוצרים. אז בואו נתחיל את המסע שלנו, אז בואו נדבר קודם על המונח מין או מינות. אז המונח הזה הוא מונח eh, בעייתי. אנחנו לא אוהבים מונחים בעייתיים, הוא בעייתי כי אנחנו לא יודעים מה הוא אומר. מה זה אומר מין? מה זה אומר מינות? הא... מאיפה, מהי טימולוגיה של המילה? מאיפה היא מגיעה? זאת שאלה ממש טובה שאנחנו לא יודעים מה התשובה אליה. המילה מין מופיעה במקרא למשל, והיא במובן כמו בעברית מודרנית של אה, סוג או טיפוס, כן? אנחנו יודעים שמין זה סוג, אבל מה הקשר בין זה לבין טיפוסים? שנקראים מינים, כן? דמויות או, או, או מינות כ, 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 כשם עצם, וזאת שאלה ממש טובה. אנחנו יודעים שהיא פשוט מופיעה בספרות התנאית, היא, היא מופיעה על במת ה, ה, ה... ככה על הבמה הספרותית של ספרות חז"ל כמילה שאמורה להיות מוכרת, אבל אנחנו לא יודעים מאיפה היא מגיעה, מה, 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 מה תימולוגיה שלה. מה שאנחנו כן יודעים, זה שהיא כבר מוכרת לסופרים נוצריים כמו יוסינוס מרטיר או פיפנוס או אירונימוס, שמכירים את המילה הזאת בגלל ברכה שנקראת ברכת המינים, שאחת מהברכות בתפילת 18, בתפילת העמידה, שהיא מכוונת כנגד מינים. זאת אומרת, הם כבר מכירים במאה השנייה, במאה השלישית לספירה, מכירים את המונח מינים. כקבוצה שמייצגת כופרים שאליה צריך להתנגד, שצריך להתפלל כנגדה, צריך לקלל אותם. כבר מכירים את זה כמונח קיים. אנחנו לא יודעים מאיפה הוא מגיע, מאיפה הוא צץ, אבל אה, אה, זה, היה, זה היה המונח שאנחנו אה, מכירים. עכשיו, מינות ככפירה, אה, זה מה שעולה ומשתקף מההקשר שבו זה נמצא. מההקשר שבו זה נמצא בספרות חז"ל, שהמילולית שהפרש... שהמיל... זה אומר אה, כפירה. עכשיו, יש פה איזו אה, אה, שגיאת כתיב שגיליתי אותה מאוחר מדי בשקופית, אז זה לא, לא אפשר לתרגם, אלא אי אפשר לתרגם, המילה אי נפלה. אי אפשר לתרגם את המילה הזאת בצורה פשוטה לסוג מסוים של כפירה. היו חוקרים במאה ה-19 ובמאה ה-20 שניסו להדביק את המינים ספציפית לסוג מסוים של כופרים. אבל אה, מה שעולה מבין המקורות השונים של ספרות חז"ל, הדרך שבה המילה מין, אומינות מוצגת, זה נראה שזה משהו מאוד מגוון. לפעמים זה אומר אנשים שהם, מה שאנחנו קוראים פאגאנים, מדתות יוון ורומא. זה יכול להיות לפעמים אמונות ודעות גנוסטיים, זה יכול להיות שומרונים, זה יכול להיות צדוקים, וזה יכול להיות גם נוצרים. איזה סוג שנוצרים ואיזה קבוצה שנוצרים, זאת שאלה טובה. מה שמעניין, וזה מה שצריך להבין מה, מההקשר הזה, זה שלמרות שזה מתייחס לקבוצות שונות של כופרים, ספרות חז"ל משתמשת במונח אחד לכולם, שזה מונח אמינות. זה מעניין. תחשבו שנייה על השפה שבה אנחנו משתמשים. כשאני אומרת כפירה, גם בעברית מודרנית, כן? למה אני, משת... למה אני מתכוונת? אני אומרת כפירה ואני מתכוונת לכל מיני כופרים, נכון? אז גם כאן המילה מינות או מין מאגדת בתוכה קבוצות שונות, וזה מעניין. עכשיו, למה הם עושים את זה ככה? למה הם לא נכנסים לפרטים? זאת שאלה טובה, אבל אותי באופן... ספציפי וגם אותנו לשבוע הקרוב, מעניין אותי תת-ג'אנר אחד, שזה תת-ג'אנר של סיפורי מינים בתלמוד הבבלי באופן כללי. אז גם בתלמוד הבבלי, בקורפוס הספציפי הזה ולא בכל ספרות חז"ל באופן כללי, מש, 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 משמר לי את העובדה שהשכבות השונות של ספרות חז"ל משמרות שימושים שונים. זאת אומרת, גם בתוך התלמוד הבבלי לא תמיד מין זה אותו מין. לא, מי, זה לא אותו המין של המין, כן? אה, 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 זה, לא, זה לא תמיד אה, אה, אותו אחד, זה שימושים שונים. ויש לנו סיפורים על מינים בכל ספרות חז"ל, לא רק בתלמוד הבבלי. יש לנו גם, אה, בתוספתא יש לנו אזכור של מינים, ויש לנו גם במקורות אחרים, אבל מה שמעניין, שהרוב המוחלט, באמת מעל ל-90 אחוז מהסיפורים על מינים, על כופרים, נמצא דווקא בתלמוד הבבלי. זה... עובדה אה, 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 מספר אחת. עובדה מספר שתיים, שהיא נורא נורא מעניינת, זה שהרוב המוחלט של הסיפורים האלה עוסקים בדמויות תנאיות, זאת אומרת דמויות רבניות שחיו במאה הראשונה והשנייה לספירה, בארץ ישראל. אז שוב, הבבלי שנערך במאה השישית או השביעית בבבל, אנחנו פה רססנית, מספר סיפורים על כופרים במאה הראשונה והשנייה בארץ ישראל. אז עכשיו אנחנו הולכים לשאול את השאלה, מיכל, את טוענת שהסיפורים האלה מייצגים, וזה מה שאני הולכת לטעון, קשר שבין יהודים ונוצרים בתלמוד הבבלי. מי שמייצר את הסיפורים האלה ומה שהסיפורים האלה מייצרים, הם מייצרים לנו את המידע, הם מייצרים לנו סיפורים מעניינים על מפגשים בין דמויות רבניות לדמויות של נוצרים, והם משקפים לנו מידע היסטורי. על הקשר שבין יהודים ונוצרים. מצוין, מיכל, יפה מאוד. אבל, עכשיו זאת התעלומה, האם הסיפורים האלה משקפים מידע על הקשר שבין יהודים ונוצרים במאה הראשונה והשנייה לספירה בארץ ישראל, או במאה הרביעית והחמישית בבבל, שבה הסיפורים האלה מסופרים? נכון? זאת שאלה טובה. כי מצד אחד, אם אני שומעת סיפור על רבי, רבי יהודה הנשיא בארץ ישראל, אז אולי זה משהו שקשור למאות הראשונות לספירה, מאה הראשונה והשנייה. אבל, אם זה נמצא בטקסט מאוחר הרבה יותר, האם זה משקף לי מידע היסטורי על יהודים ונוצרים? ואני היסטוריונית. אותי, התעלומה, התעלומה הבלשית שמעניינת אותי ואותנו השבוע הקרוב, היא מה היהודים והנוצרים בבבל, באימפריה הפרסית, יודעים אחד על השני. איך הם מגיבים לטענות אחד של השני. אם יש טענה נוצרית, מה היהודים חושבים עליה, איך הם עונים עליה, מה, מה זה גורם להם לס... בשדה שלהם, בשדה הסמנטי ובשדה התיאולוגי שבו הם, הם, הם מתהלכים, מה המגע עם הנצרות עושה להם? ויותר מזה, כשאלה היסטורית, כמה היהודים ידעו על הנצרות? ידעו הרבה? ידעו כלום? יש קשר בין יהודים ונוצרים? הם מכירים את הברית החדשה, מה הם יודעים על ישו, מה הם יודעים על האמונות והדעות של העולם שחי לידם? ואם הם ידעו, האם מה שהם ידעו השפיע באיזושהי דרך או באיזושהי צורה על מה שהם יוצרים בתלמוד הבבלי? זאת השאלה הכי מרתקת מכולם, נכון? כאשר דתות באות במגע, מה צורת המגע? מה המגע הזה עושה לכל אחת מן הדתות, וזה מה שמעניין אותי, אבל כדי לעסוק בשאלות האלה, אני צריכה קודם לשאול מה הסיפורים האלה מלמדים אותי בעצם על הקשר שבין היהודים והנוצרים. וזה בעצם השאלה שהולכת אה, להטריד אותנו בשב, בשבוע הקרוב. ומה שאנחנו הולכים לעשות יחד, זה שאנחנו הולכים לקרוא סיפורי מינים. אנחנו הולכים לקרוא סיפורים שהפורמט שלהם, המבנה הספרותי שלהם יהיה... די אחיד. איזה מין מבנה ספרותי? יהיה לנו מין או דמות של כופר שנכנסת לדיאלוג, לסוג של שיחה עם דמות רבנית. אני אומרת דמות רבנית כי יש לנו אישה אחת בסיפורים האלה, אז זה לא רק רבנים, אלא גם יש לנו את בוריה שמופיעה באחד מהסיפורים, אז דמות רבנית אחת, ויש לנו מין דיאלוג כזה, שמין... אה, אה, אני מדמיינת אותו נכנס לחדר, אבל לא כתוב שנכנס לחדר, אבל מין נכנס ושואל שאלה, ואז עונים לו תשובה, ויש איזה מין אה, דיאלוג בין השניים, ומה שמעניין בסדרת הסיפורים שאני עוסקת בהם בספר שלי ושאני אציג בפניכם, זה שיש לו מבנה ספרותי די אחיד. המין שואל שאלה על פסוק מקראי, והפסוק המקראי הזה, השאלה נראית שאלה אווילית לחלוטין. קל לענות עליה. היא טיפשית, היא לא טובה. ואכן, הדמות הרבנית עונה, בדרך כלל, בתשובה הבאה, שוטה, כן? טיפש, שוטה, קרא עד סוף הפסוק, קרא עוד כמה מילים בפסוק, ותדע שהתשובה לשאלה שלך, הטיפשית שלך, היא נורא פשוטה. ואז, יש לנו בדרך כלל איזה מין עליית מדרגה ואיזה עלבון מאוד מאוד קשה בסיפור כלפי המין. ובדרך כלל הסיפורים נגמרים, שם חוץ ממקרה אחד של סיפור אחד שאנחנו נעסוק בו בשבוע, במחר, אבל הסיפורים בדרך כלל נגמרים כאן במין זה נוקאוט כזה, במין אה, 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 ככה מ, מעולם האגרוף, כן, נגמר במין אה, אה, תשובה חד משמעית לשאלה הטיפשית של הכופר. מה שאותנו מעניין, וזאת השאלה שתעסיק אותנו השבוע, היא למה לשמור סיפור כזה? למה התלמוד הבבלי שהתחלתי והיללתי אותו כספר החשוב ביותר לתרבות והמרתק ביותר והכיף ביותר והמשפיע ביותר, למה שהוא ישמר לי סיפורים כאלה? למה שמישהו ייצור במאה הרביעית לספירה, במאה החמישית לספירה, סיפור על שיחה בין דמות רבנית לכופר, שהשיחה היא טיפשית וקלה להפרחה? למה שמישהו ייצור כזה סיפור? יותר מזה, למה שמישהו יחליט לקחת את הסיפור הזה ולשמר אותו בתלמוד הבבלי? ולמה שהסיפור הזה ישתמר עד 2022, שאנחנו יושבים כאן בבית אביחי, וקוראים את הסיפורים האלה, למה? למה שמישהו יעשה דבר כזה? אז עכשיו אפשר להניח שהתלמוד נהנה לשמר סיפורים מביליים, ויש לנו כמה חוקרים במהלך הדורות במאה ה-19, חוקר מאוד מפורסם, כותב, המין הזה טיפש למדי או לא ידע, וכל מיני אמירות כאלה, זו, זה פתרון אחד אפשרי. הפתרון שאני הולכת להציע בסדרת ההרצאות הזו הוא פתרון אחר. אני הולכת להציע לכם שהסיבה שהשאלה של הכופר נראית לנו אווילית, זה כי חסר לנו מידע. חסר לנו מידע מהעולם הנוצרי, ואם אני אביא לסיפור מידע על תיאולוגיה ומחשבה ופרשנות פסוקים נוצרית, פתאום הסיפור מובן, ושאלת הכופר איננה שאלה טיפשית בכלל, היא שאלה מטרידה מאוד, וזאת הסיבה שהבבלי עוסק בה, וזאת הסיבה שהבבלי משמר אותה, ופתאום אנחנו מקבלים ככה ראייה. תלת-ממדית של הסיפורים האלה, בצורה שאגב, פרשני ימי הביניים והרבה מהפרשנים החדשים כבר לא הבינו אותם, אבל לנו היום יש את הכלים לשחזר מה הסיפור במקור התכוון לומר על הנצרות. איזה מידע היה לו על הנצרות, מה הוא ניסה, איך הוא ניסה להתמודד עם הטענה הנוצרית, ובאיזה דרכים הסיפור הזה והידע הנוצרי והתשובה הרבנית, מלמדים אותנו על העולם שבו הם נוצרו, גם בקהילה הנוצרית וגם בקהילה הרבנית, כן? אז בעצם, אני, אם אני אסכם את מה שאנחנו הולכים לעשות יחד, והבטחתי לכם סיפור, אז יהיה גם סיפור בסוף, בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות יחד, אנחנו הולכים לפתור תעלומות. אנחנו הולכים לקחת סיפורים שנראים טיפשיים לגמרי, ואנחנו הולכים לפצח אותם ולגלות מה הרקע הנוצרי שעומד ברקעם, ומה התשובה הרבנית לרקע הנוצרי הזה. ומכאן לעסוק בשאלה הגדולה יותר, מה היה הקשר בין היהדות והנצרות במאות הראשונות לספירה? זאת משימה נכבדה, אבל כיפית וטובה, ואנחנו הולכים לעשות אותה יחד. והבטחתי סיפור, אז נעשה, עוד, נעשה מהר סיפור. וזה הסיפור שאיתו אני רוצה לסיים, וככה לצאת לדרך שלנו יחד. אז הסיפור הזה לקוח ממסכת ברכות. באופן כללי נתרגם את הסיפורים מהבבלי, מארמית לעברית, ככה שיהיה לנו קל יותר ונוח יותר לקרוא את הסיפורים. והסיפור הזה מספר לנו על רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי הוא אמורא ארץ ישראלי מדור המעבר ככה מהתקופה התנאית לתקופה האמוראית. אנחנו מדברים על תחילת המאה השלישית לספירה, מאה השנייה לספירה, סוף, סליחה, סוף המאה השנייה לספירה, תחילת המאה השלישית לספירה, דור המעבר. ואנחנו שומעים שלרבי יהושע בן לוי יש שכן מעצבן נורא. והוא מציק לו, חבל על הזמן. והוא, השכן הזה הוא כופר, הוא מין. אותו מין הוא היה שכן שלו, ולמה הוא מעצבן נורא? כי הוא היה מצער אותו הרבה בפסוקים. כל הזמן בא ושואל אותו שאלות על פסוקים. ואי אפשר עם שכנים כאלה, באמת, זה כל הזמן מציק. והוא כל הזמן שואל אותו שאלות על פסוקים. אז רבי יהושע בן לוי, יש לו פתרון מאוד טוב לשכנים מציקים. אגב, תדעו לכם, פה תלמדו הרבה מהבבלי עצות טובות לחיים, מה לעשות עם שכנים מציקים, אז זה הפתרון של יהושע בן לוי. יהושע בן לוי לוקח תרנגול, וקושר אותו בין קרעי המיטה, והוא מסתכל בו, והוא אומר, תראו, אני אשתמש בתרנגול הזה כדי לעשות אקט מגי. אני הולך אה, לקלל את השכן הזה על התרנגול. אתם יודעים, זה קצת כמו מנהג הכפרות הנוראי הזה, שאנחנו מפילים את העוולות שלנו, את החטאים שלנו על תרנגולים, בדיוק, אני רואה ככה, הם עושים תנועות בזום. אנחנו מפילים את ה... זה באופן כללי, כל העולם העתיק עבד ככה להפיל גם לעזאזל, השעיר שיש לנו בבית המקדש, יש לנו הרבה דוגמאות לכך שאנחנו מפילים עוונות על חיות. וכך אה, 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 אנחנו אה, דרכם עושים פרוקסי, כן? של, שלנו, שזה קורה על החיה, אנחנו, הם ה... אה, איך אה, אומרים אה, אה, פרוקסי בעברית, אני לא יודעת, אבל הם אה, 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 השלוחה שלנו כדי לעשות דרכה דברים. אז הוא אומר, אני אקלל את התרנגול, ודרך קילול התרנגול, האקט המאגי הזה, יהרוג לי את השכן, או יגרום שהוא לא יהיה בעיה יותר, אומר רבי יהושע בן לוי. בסדר? אז זו התוכנית שלו. אממה, התוכנית לא עובדת לא כל כך טוב, כי מה קורה? באה השעה, באמצע הלילה, כולם יודעים שאקטים מאגיים טובים, צריכים להתרחש באמצע הלילה, זה לא עובד באור יום, אז הוא מתכנן להתעורר באמצע הלילה ולקלל, אבל מה קורה? כאשר באה אותה שעה הוא ישן, הוא לא, הוא לא, לא, לא התעורר כדי לבצע את הקללה. אז הוא קם בבוקר, רואה את התרנגול טוב ושמח לב, ואגב, הוא ישן כל הלילה עם תרנגול קשור לו ליד המיטה, צריך היה בטח להיות חוויה מאוד מעניינת, ואז הוא מסתכל על התרנגול והוא אומר לו, מכאן עולה שאין זו דרך ארץ לעשות כך, שכתוב ורחמיו על כל מעשיו, וכתוב וגם אנוש לצדיק לא טוב. הוא מגיע למסקנה, אם נרדמתי כנראה שלא הייתי צריך לעשות את זה, וכנראה שזה לא אה, מומלץ. Uh, אגב, יש לנו סיפורים אחרים שבו הם חופשי, uh, עושים דברים מן הסוג הזה, אבל במקרה הזה, רבי יהושע בן לוי יש לו ככה מחשבות שניות, ככה יותר... Uh, uh... רחמים כלפי שכונו. זה סיפור משעשע והוא אה, נחמד, אני אוהבת אותו גם כי הוא מראה שכולנו בני אנוש וגם כשיש לנו תוכניות אה, מזימות, אה, אם אנחנו עייפים מאוד, אז הרבה מאוד אה, שינה בלילה ככה מקלקלת תוכניות טובות, אז אני אוהבת את הסיפור הזה בגלל זה, ואני גם אוהבת את זה שהתלמוד הבבלי משמר לנו את זה שהוא נרדם בלילה, אבל הסיפור הזה הוא חשוב לי מכיוון שהוא ספר טוב לסדרה שלנו יחד, מכיוון שהוא מספר לנו על אה, מין, על כופר, שמה הוא עושה, למה הוא מעצבן את רבי יהושע בן לוי, הוא מעצבן אותו כי הוא שואל אותו שאלות על פסוקים. פסוקי מקרא זה מקום של מפגש בין היהודים והנוצרים. אגב, שימו לב, שוב, זה סיפור שמסופר על חכם ארץ ישראלי, אבל הוא נמצא בתלמוד הבבלי. והתלמוד הבבלי מספר לנו שיש מפגשים בין כופרים ליהודים, והמפגשים האלה מתרחשים סביב פסוקים. והם מצערים את הדמות הרבנית, הם מציקים. עד כדי כך שהוא רוצה לקלל אותו על תרנגול. זאת אומרת, יש לנו מין שדה של אה, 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 ככה אינטראקציה, עמוסה רגשית, עמוסה אה, תיאולוגית, סביב פרשנות פסוקים. וכאן אני עוצרת את השיעור שלנו להיום, ככה שיעור מבוא למה אנחנו הולכים לעשות יחד. אני מקווה שככה עוררתי בכם סקרנות וכיף לקראת מה שאנחנו הולכים לעשות יחד. אבל באמת אנחנו הולכים לעסוק בסיפורים שמדגימים לנו את הקשר הזה, שבין יהודים ונוצרים, כפי שהם משתקפים בסיפורי מינים בתלמוד הבבלי, את הצער, את ההתמודדות של הרבנים עם הסיפורים האלה ומה הם מלמדים אותנו. על הנצרות והיהדות במאות הראשונות לספירה. אז תודה רבה לכם על ההקשבה היום ועל ה... ועל הככה על החוויה המשותפת. אני מזכירה לכם בבקשה, עצרו קשר ב... ככה ב... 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 גם בצ'אט וגם בהערות בטופס. אני אנסה עכשיו לקחת כמה דקות כדי לענות על השאלות, אבל באמת, גם באמת תח... תרגישו חופשי לחלוק חוויות, הערות, הצעות, מחמאות. מה שבא לכם, אני אשמח מאוד ככה להרגיש אה, אה, חיבור אליכם אה, יותר אישי. אה, בואו נראה קצת חלק מהשאלות. אה, דוד, האם נעשה, דוד שואל, האם נעשה מחקר על קהילות מעורבות בתקופה הזו באסיה הקטנה, טורקיה של היום? אז כן, אה, אה, דוד, זאת שאלה אה, מאוד חשובה, מכיוון שהיא אה, עוסקת באמת באזור גיאוגרפי. סופר חשוב של אסיה הקטנה, של טורקיה, שהופכת במיוחד עם התנצרות האימפריה הרומית, הופכת לאזור גיאוגרפי נורא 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 חשוב לנצרות, ואנחנו יודעים בהחלט שיהודים חיים שם, ויש לנו ממש קשר בין יהודים ונוצרים, ויש לנו טקסטים, בעיקר טקסטים מהצד הנוצרי, שמשקפים לנו את המגעים האלה, ובהחלט בשנים האחרונות נעשה מחקר על הדבר הזה. אלה טקסטים הרבה פעמים בסורית, בדיאלקט של ארמית, ובאופן כללי הקורפוס הסורי כמעט ולא נחקר עד ממש ה-20 שנה האחרונות, ויש פריחה בשנים האחרונות שמתחילים להסתכל, אז כן, זה אזור מאוד מאוד חשוב. שאלה, אריה שואל, האם המין בתלמוד הבבלי הוא יהודי ששנה ופירש או גוי, או שגם וגם, או שלא יודעים? אז אריה, זאת שאלה טובה, כי זאת בדיוק השאלה שאנחנו עוסקים בה עכשיו. אנחנו לא יודעים, ספרות חז"ל בוחרת לקרוא לו בשם הכולל כופר או מין. ואנחנו לא יודעים למה הכוונה. האם אלה היו יהודים שהפכו להיות משהו אחר? האם זה גויים לגמרי? כנראה שגויים לגמרי זה לא, מכיוון שיש לנו כינויים. שעוסקים בגוי. צריך להזכיר פה את הספר של חברי ישי רוזנצי, שכתב ספר על הגוי בספרות חז"ל, המוקדמת יותר אמנם בספרות הנאים, אבל יש כינוי גוי, ולהפך יש לנו אפילו אה, טקסטים מפורשים שמשווים בין גוי למין. אז זה כנראה לא גוי, אלא מין, שהוא משהו אחר. עכשיו, השאלה היא למה... למה יש לנו צורך בכינוי אחר שהוא אה, אה, מין, זאת שאלה טובה ולמה בדיוק הכוונה, וזה מה שאמרתי, שקשה לתת תשובה כוללת וצריך להסתכל ספציפית. בסדרת ההרצאות הזו ובטקסטים שבהם אני עושה, כן, אני אנסה לטעון שהכוונה היא לנוצרים בני הזמן של מחברי המסורות התלמודיות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על נוצרים מתקופת... עריכת התלמוד הבבלי, וזה, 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 וזה האנשים שלהם הכוונה כשמדברים על מין. בואו נראה עוד איזה שאלה. ליאת שואלת שאלה, מהממת, לדברייך, לפרשני ימי הביניים לא היו הכלים לראות את הרקע הנוצרי של הסיפור, כלים שיש לנו. האם למי שחי בתוך החברה הנוצרית לא היו הכלים שיש לנו היום בישראל? זאת שאלה ממש ממש אה, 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 יפה, מכיוון שבאמת אה, פרשנים בימי הביניים יושבים בתוך קהילות נוצריות, מכירים היטב את הפרשנות הנוצרית, והם היו אמורים להבין את החלק גדול מהסיפורים האלה, נכון? מה, אתם יודעים מה מעניין ממש? זה שאנחנו רואים אה, אה, מאוד קרוב לעריכת התלמוד הבבלי, שכבר הפרשנים לא מבינים את הסיפורים. ניקח לדוגמה את, את רש"י. אנחנו קוראים אותו מפרש את הסיפורי המינים האלה והוא לא מבין את הרקע הנוצרי לסיפורים. עכשיו, אני לא חושבת, וזה לשאלתך ליאת, אני לא חושבת שזה בגלל שהוא לא הכיר את התרבות הנוצרית. יש לנו מספיק ראיות לזה שהם יושבים בעולם, בהחלט, בעולם התרבותי שבו הם חיים והם מכירים טוב את העולם הזה והם באים איתו במגע. למה הם לא מבינים את הסיפורים האלה? אני חושבת שזה בגלל הז'אנר הספרותי שבו, הדרך שבה הסיפורים האלה כתובים מבחינת הז'אנר הספרותי. וחלק מהדיונים שהם היו חשובים לנוצרים במאה הרביעית והחמישית ופחות בימי הביניים. אבל זאת האמת הפשוטה שכמעט ו... לא כמעט, פרשני ימי הביניים לא מבינים את הסיפורי המינים האלה. ואנחנו, הכלים שיש לנו היום, וכשאני מדברת על כלים חדשים, זה קודם כל גישה לנצרות מזרחית. כאשר רש"י ופרשני ימי הביניים יושבים בעיקר בנצרות מערבית, אז גם הגישה לנצרות מזרחית ולנצרות סורית טובה הרבה יותר ממה שהיא הייתה בעבר, זה אחד, ושתיים, יש לנו כלים דיגיטליים. יש לנו מאגרי מידע. כשאני עושה היום מחקר על תלמוד, על סיפור תלמודי, יש לי מאגרי מידע רבים, שבהקלקת כפתור אני יכולה לחפש בטקסטים נוצריים רבים מאוד. אני, ה המשאבים הטקסטואליים שיש לי היום, הם, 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 הם פשוט לא נתפסים. מה שקורה בשנים האחרונות זה שפשוט כל הטקסטים הנוצרים האלה נסרקים לאט לאט ותרגומים שלהם ויש לי יכולת היום לגשת להרבה מאוד חומרים ולנסות באמת להציע פירושים לסיפורים שנעלמו במהלך הדורות ולא היו ידועים לקוראי הטקסטים. ודבר שלישי, הבבלי היה מאוד מאוד טוב בז'אנר הספרותי שבאוסה, הוא עושה את זה בצורה מחוקמת, הוא כותב את זה בצורה אה, אה, סאטירית, בצורה מרומזת. Um, ולפעמים הבדיחה פוספסה ולא הייתה מובנת uh, uh, לקהל הקוראים ואנחנו היום יודעים יותר כדי לפענח את זה בצורה טובה יותר. אז זאת הייתה שאלה טובה. Um, יש פה איזו שאלה אישית, אז תכף נראה אם יהיה לנו זמן לדבר עליה, אבל דוד שואל, האם יש סיפורים מקבילים לסיפורים האלה בתלמוד הבבלי? זאת שאלה אה, אה, חשובה, אבל האמת היא שיש לנו סיפורי מינים בתלמוד הבבלי, לא הרבה מינים ומינות מוזכרים בתלמוד הבבלי, אבל הסיפורים האלה ולרוב המוחלט של סיפורי המינים בתלמוד הבבלי, אין מקבילות בתלמוד הארץ ישראלית. זה מעניין כשלעצמו, וזה מחזק את הטענה שלי, שמדובר בסיפורים מאוחרים שמשקפים מגע בין יהודים ונוצרים באימפריה הפרסית בתקופה המאוחרת ולא משקפים מסורות ארץ ישראליות. והעובדה שאין לנו מקבילות בירושלמי, כי הירושלמי נערך מוקדם יותר וגם באזור גיאוגרפי אחר, תומכים בהשערה שבאמת אנחנו מדברים על הקשר שבין יהודים ונוצרים בתלמוד הבבלי באזור של האימפריה הפרסית. אוקיי, okay. בוא נראה, ראובן ורבר שואל, האם המין של רבי יהושע בן לוי שהרבה בפסוקים הוא נוצרי יהודי או נוצרי גוי? שוב, זאת אותה שאלה שאנחנו לא יודעים. אני הולכת לפתור, לנסות לפתור איתכם את התעלומה ולנסות לראות במה הכוונה, האם, איזה מין נוצרי הוא, מה הוא יודע, מה אנחנו יודעים עליו, אנחנו לא יודעים, קוראים להם מינים. עכשיו, ספציפית, אני הולכת לטעון שהכוונה היא לנוצרים או נצרות שהייתה במאה הרביעית או החמישית לספירה, שגם מצטטת מדברים מוקדמים יותר מן הברית החדשה, ללא ספק, והתלמוד הבבלי מתמודד עם הטענות האלה, אבל שהסיפורים האלה משקפים לי התמודדות עם נוצרים ונצרות בת הזמן של התלמוד הבבלי ולא מוקדם יותר. וזאת בעצם הטענה שאני הולכת לטעון בסדרת ההרצאות הזו. דניאל, יש קשר בין, הוא, הוא בעצם מנסה לטעון, דניאל טוען שקרבולת התרנגול הייתה צריכה להלבין, ואז היה יכול הרב לקלל את המין, וזה מובא בזוהר על בלעם, שידעה מתי הרגע שאלוהים כועס. אז כן, ככה, עשיתי את זה מהר, כי אני לא מומחית למאגיה, ויש באמת חוקרים מצוינים בארץ שעוסקים במאגיה. גם בימי הביניים וגם, זו התקופה של הזוהר, וגם בתקופה מוקדמת יותר של ספרות חז"ל, את המאגיה החז"לית, יובל הררי ואחרים, שעוסקים באמת בספרות כזו. מה בדיוק התרנגול היה אמור לעשות ומה האקט המאגי שרבי יהושע בן-לבי היה אמור לעשות, אנחנו לא יודעים. וזה בעייתי לי, מבחינה מחקרית, לקחת את הזוהר המאוחר ולנסות לפרש את התלמוד. על פי זה, אז לכן אני נזהרת מדברים מן הסוג הזה, אבל ללא ספק יש לנו עדויות על אקטים מאגיים כאלה ואחרים עם תרנגולים וחיות אחרות, אבל ברור שהבבלי מניח שאנחנו יודעים את זה, כן? שאפשר לקלל אנשים עם תרנגול, ולכן כדאי גם לשים אותם ליד המיטה, כדי שזה יהיה נוח להתעורר באמצע הלילה ולקלל, אם לא ישנים יותר מדי עמוק. ואני אסיים בשאלה האחרונה של חיים, שחיים שאל... כתב ככה קודם כל מחמאה נחמדה לקרוא, כיף היה לשמור אותך מיכל, יישאר כוח. ואז השאלה, מה הביא אותך ברמה האישית להתמקד בנושא מרתק זה? אז אני אסיים בכמה משפטים אישיים. אני אה, אה, בוגרת של החוג התלמוד באוניברסיטה העברית, ולמדתי שם אה, תואר ראשון ותואר שני בתלמוד. אבל את הדוקטורט שלי כתבתי באוניברסיטת ייל שבארצות הברית, ושם עברתי מהמחלקה לתלמוד במדעי היהדות, למחלקה למדעי הדתות. וישבתי בכיתה אחת עם חוקרי נצרות, וחוקרי אסלאם, וחוקרי גנוסטיקה, וחוקרי בודהיזם, וחוקרי הינדואיזם, וישבנו יחד, ולמדנו טקסטים מהעולם העתיק, וקרה לי משהו, אב, אני חושבת שהוא ככה רוח הזמן, של להבין שספרות חז"ל היא חלק מהתקופה שלה, היא חלק מהעולם התרבותי שבה היא חיה, וללמוד את דף הגמרא, מתוך דף הגמרא לבד, זו טעות במובן מסוים. במיוחד... כאשר התלמוד עצמו עמוס ומלא בעדויות ובמחשבות וככה וב, התמודדויות עם העולם התרבותי שבו הוא חי. ואם אנחנו לא יודעים ולא מכירים ולא לומדים את העולם הזה, אנחנו מפספסים מימד שלם גדול של התלמוד הבבלי ש, שהוא חלק מהעולם הזה וצריך אה, אה, ללמוד אותו ול, ולחשוב עליו. אז ביושבי בייל, שזה מקום שבו המחקר הנצרות הוא מאוד מפותח, פשוט ממש מהרגע הראשון שישבתי בייל, למדתי הרבה מאוד נצרות, וראיתי שיש הרבה מה לעשות בנושא הזה. אני מודה שכשהתחלתי לעבוד על הנושא הזה לפני, כשהתחלתי את הדוקטורט לפני 15 שנה, הנושא של התלמוד, של הנצרות בתלמוד בת הבבלי עוד היה ממש בחיתוליו. יש כמה חוקרים שעוסקים בזה, בויארין ופיטר שפר ואחרים, וריצ'רד קלמין. אבל באמת באמת בחיתוליו, מספר חוקרים קטן, אנחנו מתחילים להיות רבים יותר שעוסקים בנושא הזה, וה, וה, והמחקר שלי ושל אחרים באמת מביא את זה לקדמת הבמה, ולהגיד, התלמוד הבבלי צריך גם להילמד על רקע ספרות התקופה וספרות הזמן, וגם ספרות הנצרות. אז יופי, אני חושבת שזה מקום טוב לעצור. קצת למדנו גם עליי ועל המניעים שלי בדברים האלה, ואני מקווה שאני אדביק אתכם בהתלהבות של ללמוד את הטקסטים הללו. וניפגש מחר, ותודה רבה לכם על זה שהקשבתם והייתם חלק מהשיחה היום, ונתראה מחר.